שלמה, ספר לי על הפרייבט לייבל שאתה מייצר למקומות אחרים. טוב, אז יש לנו לנגורות שאנחנו מייצרים להם אחלה סבון, סבון דבש נגורות, אחלה סבון. נשמע טעים. טעים מאוד, שווה לנסות. לקיבוץ מסיק קיבוץ מגל אנחנו מייצרים שתי סבונים, מעולים, ממש מעולים. מה, יש להם מטעי זיתים? יש להם זיתים, זה משמן זית. זה משמן זית של קיבוץ מסיק שלהם, וזה מהדבש נגורות. וואלה. וזה ליקב כביר, אתם לא רואים עם יין של יקב כביר. וואלה. אחלה סבון בצבע. ממסטל. ורוד. וזה סבון מיוחד ללב העולם שייצרנו, גם בפרייבט לייבל. יש עוד כמה וכמה. תגיד, אני שמעתי שמועה שיש חברה מאוד מאוד גדולה שמייצרת בעצם מפיצה לכל העולם, שמייצרת כאן אצלך בכוכב השחר, אבל לא מוכנה לדבר על זה. יש גם כאלו. יפה השתיקה.